אז תאמר לי איך אני מצליח כל השני. שלום לכולם וערב טוב. ראשית, אני בסדר. תודה, תודה רבה. תודה אדוני. ראשית, אברך את האכסניה, מרכז דהן, אוניברסיטת בר אילן, אגודה לטיפוח חברה ותרבות, דוקטור אסתר גפך, כל העושים והמעשים להצלחת הכנס לכבודו של הרב יוסף גפך. וכעת לדברים. הרב יוסף גפך היה גדול בתורה ובחוכמה, אני לא צריך להכביר מילים על כך בשביל היושבים כאן. בעיקר ידועים הדברים לגבי חייו בארץ ישראל ובמדינת ישראל. הספרים שהאדיר, פסקי ההלכה שפרסם, השיעורים שהוא נתן במשך עשרות שנים בבית הכנסת אבי דוד, על שם אבי וסבו וכו' וכו'. גם על צעירותו בסנעה, בצל סבו, בשנים הראשונות לחייו, בצל סבו, מורי יחיא אלגפך, המורי היושיש, אנחנו יודעים לא מעט פרטים ממה שכתב הסבא וממה שכתב הרב יוסף בעצמו. אבל מה קרה מאז שהסבא נפטר בשנת 1931, ועד שיוסף הצעיר יצא לרשות הרבים והפך להיות דיין בשנות ה-50 של המאה ה-20 בארץ ישראל ובמדינת ישראל? על כך אני רוצה לענות בהרצאה הקצרה. מה עשה? מה למד? מה כתב? עם מי התכתב? על כך לצערי יש לנו מעט מידע, וגם אני לא יכול לספר בפניכם את הסיפור כולו, אלא להוסיף כמה עדויות ולנסות להציע בעיקר לדון בהשכלתו הרחבה ובהתכתבויות שלו עם כמה משכילים ולמדנים בארץ ישראל ובמדינת ישראל. זוהי גם הזדמנות לומר למוקירי זכרו ולבני משפחתו, כי חשוב לפרסם את הדברים עליו ועל חייו, וכך נוכל ללמוד עוד קצת על גידולו של תלמיד חכמים בתימן. אני מבקש אם כן להתייחס כאן לקשריו עם כמה משכילים שחיו בארץ ישראל המנדטורית של שנות ה-30 וה-40, ועל קשרי הגומלין בין האישים השונים. לצורך זה אפתח בהקדמה קצרה. במידה רבה עוררו יוצאי תימן שחיו בארץ ישראל ובארצות אחרות כמו מצרים, הודו ואתיופיה, את יהודי תימן שנשארו שם בתימן לכתוב על קורות חייהם, לכתוב על ההיסטוריה שלהם. ההיכרות של אותם יוצאי תימן שכבר מכירים את האקדמיה, את האוניברסיטה, שמכירים נפגשים, באים במגע עם קבוצות שונות ומבינים את החשיבות בתיעוד ובשימור של ההיסטוריה ושל הזיכרון החי של הקהילה, הוביל אותם, את אותם יוצאי תימן, לפנות במכתבים ובדרישות חוזרות ונשנות אל רבני תימן ואל השכבה האינטלקטואלית בתימן, אנא כתבו לנו על ההיסטוריה, כתבו לנו על הליכות החיים של יהודי תימן. אבל לצד הרצון להכיר ולהוקיר את הקהילה וללמוד על ההיסטוריה שלה, לאותם יוצאי תימן בארץ ישראל היה אינטרס נוסף. מתברר כי בשנים הללו, שנות ה-30 וה-40 של המאה ה-20, המצב בארץ הוא קשה, מוקפים באויבים מכל המדינות השכנות, ולכן ההגנה והסוכנות היהודית מחליטים לארגן בעצם סוג של רשת מודיעינית שבה יהודים ואנשים נוספים בכל הארצות השכנות לארץ ישראל ועד לתימן ימסרו דיווחים של אינפורמציה צבאית ופוליטית על מה שמתרחש בארצותיהם. וגם לתימן מגיעה אותה רשת של אינפורמציה. מתברר כי גם בתימן פעלה רשת של אינפורמציה מודיעינית. מי היו הפעילים המעורבים בכך? אני רוצה להביא בפניכם את עדותו של ישראל ישעיהו, שאז היה צעיר לימים, וכך הוא מספר. בשנים תרצה געד תרצה, כלומר 1933 עד 35, הייתה קיימת, כלומר בתל אביב, חבורת צעירים. ישראל ישעיהו, מאיר לוי, בנו של הרב יחיא יצחק הלוי, ויחיאל חיפשוש, בן למשפחת הסוחרים המפורסמת. ישראל ישעיהו, שהיה מרכז המחלקה לענייני התימנים בהסתדרות, יצר קשר עם מר אליהו אלת במחלקה המדינית של הסוכנות היהודית, וכפי שאתם יכולים לקרוא פה, והם סיכמו שהם
יאספו אינפורמציה מהידידים שלהם, מהחברים וקרובי המשפחה, על מה שמתרחש בתימן. אלא שמהר מאוד מתחת לפני השטח, ולמרות שבתחילה הם היו חברים טובים, השלושה קצת הסתכסכו ביניהם, לא מעט על רקע המוצא השונה מתימן, והמחלוקת בין העיגשים לדרדעים, ולכן התפרדה החבילה, וכל אחד מן השלישייה פנה בעצמו לחבריו, לבני משפחתו, למכריו בתימן, בבקשה שישלחו מכתבים וכתבי יד, אינפורמציה על מה שמתרחש בתימן. במקום אחר הראיתי כיצד כתוצאה מהלחץ שהפעילו יוצאי תימן, התחילו להיכתב ספרים בתימן על הרבנים הגדולים של תימן. כך למשל, מורי סלם גורח כותב את איגרת בוכים כתוצאה, וכך הוא כותב בהקדמה לספר, כתוצאה מהלחץ שיוצאי תימן בארץ ישראל, באתיופיה, בהודו, מפעילים עליו, ואומרים לו, אנחנו רוצים לזכור את הרב גפך, את מורי יחיה גפך, תכתוב לנו עליו, וכן הלאה. על כך יש להוסיף שקנאת סופרים תרבה חוכמה, וגם המחנה השני, מחנה העיגשים, פונים אל חבריהם שבתימן, בעיקר יחיאל חיפשוש ומאיר לוי, פונים אליהם ואומרים, תכתבו לנו על הרבנים הגדולים שהיה למחנה שלנו, לקבוצה שלנו בתימן. ובאמת במובן הזה קנאת סופרים תרבה חוכמה, במובן הזה שהידיעות המעטות והספרים המעטים שיש לנו על חכמי תימן ועל רבני תימן ועל ההיסטוריה של תימן שנכתבה כבר אז, כלומר לפני קרוב ל-100 שנה, זה תוצאה של אותו לחץ של שלישיית הצעירים הללו שפונים לחבריהם שבתימן. וכך מתברר למשל שמאיר לוי פונה למורי עמרם גורח, הרב הראשי של אותה תקופה בתימן, הוא משדל אותו, הוא מבקש ממנו, הוא מפציר בו, כי יכתוב את קורות תימן, ואין לי את הזמן והמקום, אבל אתם יכולים לראות באמצע שהוא אומר, ככה כותב הרב חיים יצחק הלוי, שהיה הרב של הרצליה, כותב במכתב לאחיו מאיר לוי, ומספר לו על מה שמתרחש בתימן, השנה היא 1943 תפשין ג', והוא כותב לו כך בשורה השלישית, הוא כותב, אבל עדיין הוא מחפש, מורי עמרם גורח מחפש מסמכים כדי לכתוב את סערת תימן, הוא כבר מצא בשבוע זה בסידור קדמון בתחילת ההקדמה את מעשה גירוש יהוד סנעה למאוזע בקיצור. ומי שמכיר את סערת תימן, ההקדמה, הקולופון הזה מופיע בסערת תימן, בשנת התתקץ, התתקצה לשטרות וכולי וכולי. אז הנה דוגמה כיצד הדרבון מארץ ישראל משפיע על כתיבת ההיסטוריה בתימן. באותו האופן, כפי שאמרנו מקודם, ישראל ישעיהו, אז צעיר יותר לימים, פונה לחבריו בתימן, בני הקהילה הדרדעית, תלמידיו של הרב יחיא גפך, הוא מבקש מהם לשמוע אינפורמציה על מה שמתרחש בתימן, ולעלות על הכתב את ההיסטוריה והתרבות של יהודי תימן. והוא פונה אל מי שהכיר עוד מימים עבר ומסנעה, אל הרב יוסף גפך, ופונה אליו במכתב ב-1943, ומבקש ממנו, אנא כתוב ומסור לי דיווחים על מה שמתרחש בתימן, וגם פתגמים והיסטוריה וכו' וכו'. והנה קטע מן המכתב של הרב יוסף גפך, שהוא כותב לישראל ישעיהו בשנת ב-1942, בסוף 42, והוא מספר כמה הוא שמח, אין לי את הזמן לקרוא את המכתב, כמה הוא שמח שהנה הוא מקבל דרישת שלום מחברו משכבר הימים, והוא אומר לו, בוא נהפוך את החבל הדק לחבל עבה, ונשמור על הקשרים בינינו ונתכתב, וכך הוא אומר לו בעמוד הבא, ידיעות מתחדשות בתימן, מוכן אני לכתוב, אבל צריך אתה לבאר לתחילה סוגי החדשות הדרושים. מה אתה בדיוק רוצה לדעת ממה שמתרחש בתימן? ובהמשך הוא מספר לו, ואני קופץ אל הפסקה השלישית או הרביעית, באגב, ראיתי חוברת עם וספר של הברית העברית העולמית,
ובעמוד למד זין ראיתי דברי מי שהוא דברים תמויים, מופלגים, מגוזמים, בדויים. דוקטור אורי מלמד, בהמשך לדבריך על הגיבוב הטענות כדי לחזק אותם, אז אפשר לראות את זה כבר בכתיבתו המוקדמת. וכך הוא אומר, בדיבור המתחיל גלות תימן וכו' וכו', ואז הוא אומר, הנה ברור שמה שראיתי בספר הזה, זהו בעצם קבלה ערבית. זה לא מדברי היהודים בתימן. הוא אומר, הנה ברור שקבלה זו היא ערבית קדמונית. הוא אומר, ואני לפני 5 שנים העתקתי כמו 6 דפים ערביות בכתב קופי הקדמון מאוד וכו', ואז הוא מתחיל לצטט מתוך כתב היד בערבית. כלומר, אתם כבר רואים שהבחור הצעיר, אנחנו מדברים על אדם צעיר לימים בשנות ה-20 לחייו, מגלה עניין בהיסטוריה הקדומה של תימן, מעתיק טקסטים מכתבי יד ערביים קדומים ביותר, מכיר גם את כתבי היד בערבית הקדומה ולא רק את הערבית המקובלת של הדורות האחרונים. אז הנה כבר דוגמה להשכלה הכללית, לעניין של הרב גפך הצעיר בהיסטוריה, בערבית וכולי וכולי. אבל צריך לזכור שבאותה עת, וכאן אני ממש ארוץ בגלל חששו של החששים מפני היושב ראש, כאן צריך לזכור שבאותה עת, הרב גפך הוא לא רק תלמיד חכם ונותן שיעורים ולומד ערבית והיסטוריה וכו', אולי הוא גם פעיל ציבור. ובשנים הללו, למרות המחלוקת החריפה בסנעה, יש ניסיון לאגד את הצדדים, את היריבים לכדי אגודה אחת, בעיקר בגלל המצב הכלכלי הקשה. המצב מאוד קשה בתימן, אין אוכל לאף אחד, ולכן צריך לעשות מגביות אצל יוצאי תימן בארץ ישראל, ובאותם שנים לעשו מגביות בבתי כנסת, באולמות, כדי לאסוף כסף עבור יהודי תימן. עד כדי כך שגם היו כל מיני הצגות שבהם ברכה צפירה ואחרים הופיעו, והכסף שהגיע נתרם עבור היהודים בתימן. אבל היה צריך שתהיה ועדה מאורגנת, מסודרת, בסנעה, כדי לקלוט את הכסף ולחלק אותו באופן מסודר לנזקקים. בשביל זה היה צריך להשיג שלום בין היריבים האידיאולוגיים השונים. ובמכתב הבא, שאני לא אקרא, מתאר שוב הרב חיים משחג הלוי, כיצד מנסים לכנס ישיבה, כאשר מן הצד האחד מורי עמרם גורח ואחרים, ומן הצד השני הוא מזכיר את שמעון הנוני ובדיחי ואת יוסף גפך. למרות שההנהגה המאורגנת הזאת לא הצליחה ממש והמריבות נמשכו, בכל זאת מצאתי מכתב של יוסף גפך הצעיר, שבו הוא כותב למאיר לוי בארץ ישראל, ובא בבקשה אם אפשר לעזור לבחור צעיר שנמצא בחוסר קול, עירום וחסר קול, והוא מבקש, הוא משדל אותו לצאת את תימן ולהגיע לארץ ישראל, והוא מתאר בשפה מאוד יפה, זה ממש המשך לדבריו של דוקטור מלמד, שימו לב גם לשפה המליצית היפה שלו, הוא מתאר כן, עד כמה המצב בתימן קשה, והוא מבקש כל עזרה שאפשר לקבל מארץ ישראל עבור הבחורים הצעירים והסובלים שמבקשים את דרכם לארץ ישראל. אבל, כפי שכבר כותרת הרצאתי סימנה לכם, לא רק עם בני תימן התכתב הרב גפך, ולא רק עם ישראל ישעיהו ומאיר לוי, אלא גם עם מלומדים שאינם מבני תימן, אנשי חוכמת ישראל, כפי שכבר שמענו במושב הקודם, בהרצאותיהם של פרופסור שלוסברג ופרופסור טובי. כידוע, אחד המלומדים הגדולים שעסקו בשנים הללו, שנות ה-30 וה-40, בחקר יהדות תימן באוניברסיטה העברית, היה כמובן פרופסור שלמה דוב גויטיין. גויטיין נולד בגרמניה, קיבל שם חינוך מזרחני פילולוגי מן המעלה הראשונה, בשנות ה-20 מגיע לארץ ישראל והופך להיות אחד מראשוני המורים למזרחנות באוניברסיטה העברית. הקשר של גויטיין עם התימנים, עם היהודים התימנים, נוצר לאחר הגעתו
לירושלים, והוא כתב כבר סדרה של מאמרים בשנות ה-30 על יהודי תימן. נזכיר למשל את הפרסום של רויה על ימן, חזיון תימן לחיים חיפשוש, ואת אשכולות מרורות, את הכרוניקה אשכולות מרורות לאחיו של חיים חיפשוש, סלימן חיפשוש, שמתאר את חוזת הנפר, את השנים 1904-1905 בסנעה, בכרוניקה מאוד יפה, ואת זה מפרסם כאמור שלמה דוב גויטן. כאמור, לצד עיסוקו במחקר המזרחני, הוא גם עסק ונתן מכלו לא מעט על יהודי תימן. בשנים הללו שהוא חי בירושלים, הוא הכיר רבים מיהודי תימן שעלו לארץ, רובם יהודי סנעה, וביקר בבתי הכנסת שלהם, ביקר בבתיהם, הכיר את מסעם ומתנה והכיר אותם היטב. המחקר עסק לא מעט בפרופסור שלמה דוב גויטן, ואפילו בפרויקט התימני שלו, רק לאחרונה נשלמה עבודת דוקטור של תום פוגל על מחקרו התימני של שלמה דוב גויטן. אבל אני מבקש לשאול כאן לא מה גויטן כותב על היהודים התימנים, אלא כיצד היהודים התימנים רואים אותו, מה הם חושבים עליו, כיצד הם מעריכים את דמותו. אנחנו בדרך כלל נוטים לעסוק באנשי האקדמיה ומה הם חושבים על האחרים, ואני רוצה להציע בפנינו לחשוב איך בני תימן חושבים על אותו מלומד יקה ירושלמי, איך הם מתכתבים איתו, מה הם חושבים על ידיעותיו בערבית, מה הם חושבים על הבנתו בהיסטוריה ובתורה של יהודי תימן. ואבקש באמת להתייחס לקשריו של הרב יוסף גפך בכמה אפיזודות קצרות מקוצר הזמן לגבי יחסיו של גויטן עם הרב יוסף גפך בצעירותו. אבל כמובן אי אפשר שלא להזכיר את הקשר הארוך שהיה לשלמה דוב גויטן עם הרב המבוגר והמופלג בחוכמה, מורי עמרם גורח, וכפי שהתמונה המפורסמת בין השניים מראה בראשית שנות ה-50, וגם מכתבו של מורי עמרם גורח מלמד על הקשרים בין גויטן לבין הרב עמרם גורח. אבל היום נתכנסנו לדון בקשריו של הרב יוסף גפך עם שלמה דוב גויטן, ואני רוצה להציג בפניכם שיר שכתב הרב יוסף גפך כשהוא צעיר, עוד בתימן, כאשר הספר מסעות חיפשוש, שהזכרנו אותו מקודם, שכתב חיים חיפשוש והדיר שלמה דוב גויטן, מגיע לתימן, יוסף גפך הצעיר שמח על הדברים כמוצא שלל רב, וקרא אותם בעניין רב, וכל כך התפעל מהספר ומעורך משלמה דוב גויטן, שהוא כתב לכבודו שיר. שנים אחרי זה, כשהוא הגיע לארץ ישראל, הוא הגיש את זה כתשורה לשלמה דוב גויטן. אז אתם יכולים לראות כאן קטע מהשיר שדוקטור אורי מלמד בטובו ניקד עבורי, שמרתי את הניקוד המקורי של דוקטור אורי מלמד, פעם אני אוכל למכור את זה בהרבה כסף. ואתם יכולים לקרוא את השיר, יש כאן אקרוסטיכון ליוסף, וכך אומרות המילים הראשונות. לבבי ישאפה רוח, באין אילות, באין כוח, וזעפו ישוך וינוח, וכל חיליו שבורים. יצפה כל יספר לו, ויזכור שם אות או אוות שכלו, שלמה הוא נווה חבלו, בנו דוב הם גיבורים. וגם נקרא גווייטוני, חמוד ליבי ורעיוני, צהור ליבי ואור עיני, בגלות המרורים. אפשר לראות כאן כמה דברים מעניינים. ראשית, שימו לב, בבית השני, הרב יוסף גפך הצעיר לא מכיר את גויטן, לא מכיר את גויטן, הוא חושב שהשם שלמה דוב גויטן, משמעו כפי שמקובל אצל יהודי תימן, שלמה הבן של דוב, כפי שאנחנו רגילים לומר בקרב יהודי תימן, שמזכירים את שם הבן יחד עם שם אב. אם כן, הוא כותב שלמה הוא נווה חבלו בנו דוב, וכבר הוא כותב כאן בצד בערה, הוא מעיר שכך שהיינו בתימן, חשבנו ששלמה דוב משמע שלמה הבן של דוב.
והערה שנייה הוא קורא לו גווייטוני, כן? כפי שכבר העירו יהודי תימן שהכירו את שלמה דוב גוייטן וראו כמה שהאיש בקי ביהדות תימן, כמה הוא מכבד, כמה הוא מעריך, איזה יופי הוא מתייחס, איך הוא מדבר איתם, איך הוא בא בכבוד וכולי, אמרו איך נקרא לו? גוייטן, לשון גוי, אנחנו לא יכולים לקרוא לו כך, והם עשו כל מאמץ לקרוא לו בשם אחר, רק לא לקרוא לו גוייטן, אלא גוייטני, או בדרכים כאלו ואחרות. אביא בפניכם, עוד, כיוון שהזמן ממש ממש קצר, אביא בפניכם עוד דוגמה אחת. הזכרנו שהרב יוסף גפך ושלמה דוב גוייטן, הרב גפך שמע עליו עוד כשהיה בתימן, אבל כשהם באו לארץ הם כבר נפגשו, ואנחנו כבר עוברים הלאה בזמן אל שנות ה-50 של המאה הקודמת, והרב יוסף גפך הוא כעת דיין, ומנהל והרב של בית הכנסת אבי דוד בנחלאות, בנחלת אחים, שעד היום פעיל בהנהגתו של חתנו, ובבית הכנסת ואל השכונה, גוייטן בראשית שנות ה-50 מסתובב כדי לראות כיצד נוהגים יהודי תימן. מבקר בבתיהם, מדבר איתם, משוחח איתם. והנה בחורף של, באביב, סוף שנת, באביב של ראשית שנת 1957, אולי בני משפחת גפך זוכרים את הביקור, שלמה דוב גוייטן ואשתו ביקרו בליל הסדר אצל הרב יוסף גפך ורעייתו הרבנית ברכה. וגוייטן יושב בליל הסדר מוקסם כולו, הוא כמובן התכונן לפני כן, הוא קרא את הספרים והיה מוכן, והוא בא מלא עניין. אני לא יודע, אולי בני המשפחה יחשבו שזה היה קצת מציק, אבל לפחות מבחינתו זה היה מלא עניין, והוא מתאר כיצד הוא פוגש את בני המשפחה, והוא מדבר איתם, והוא כבר מעיר שהצעירים כבר מדברים בלשון צברית ולא באותיות הגרוניות כפי שנהגו בתימן. והוא מספר על המצות הטריות שאחות של הרבנית הכינה לליל הסדר, והוא אפילו מציג, כפי שאתם רואים פה בשקף, הוא מצייר את שולחן ליל הסדר, כן? והוא ממש מתאר, שולחן הסדר מוקף בשכבה גבוהה כ-40 סנטימטר ירק, של ירק. השכבה התחתונה צנון, ואז הוא מסביר, בתימן אוכלים את העלים וזורקים את הפרי. הפך ממה שאנחנו עושים. כן? ואז הוא מעיר, כאן אין להשיג, אספו בר בשדה. שכבה שנייה, הבגדנוס, הפטרוזיליה. שכבה שלישית, עליונה, החסה, וכולי. והוא מתאר איך באמצע יש את הביצים, וביצה אחת בשביל הקטנה יעל שאמרה מה נשתנה, וביצה אחת בשביל מי שאמר מה חבר, והוא מתעניין בכל מה שקורה בסדר, ואגב זה מעניין. במושב הקודם, הרב רצון ערוסי הזכיר שיהודי תימן נהגו ב5 כוסות של יין, בניגוד למקובל של 4 כוסות, הם נהגו ב5 כוסות. והנה מתברר שבליל הסדר הגיע, היה כבר מאוד מאוחר, אז הרב גפך שואל את בני המשפחה אם אתם מעוניינים בעוד כוס של יין, וכשהרוב הכריעו שלא, הוא ויתר על כוס היין החמישית. כמו כן מתאר גוייטן איך בסוף ליל הסדר הצעירים מתחילים לשיר את השירים האשכנזים כמו חד גדיה וכולי, ואומר גוייטן, אבל נראה שזה עדיין כך לא לגמרי התקבל בקרב בני המשפחה. אני מגיע כבר אל הסיכום. הרב יוסף גפך נודע ברבים החל משנות ה-50 כדיין, כמורה הוראה, מהדיר, מתרגם, פרשן. בהרצאה הזו ביקשתי לשפוך מעט אור על תקופת התעצבותו של הרב גפך. השנים שבהם הוא מתעצב כתלמיד חכם בין שנות ה-30 לשנות ה-50, כלומר שנות ה-20 וה-30 לחייו.
בחנתי זאת דרך קשריו עם שני משכילים, שני מלומדים שונים, עם ישראל ישעיהו חברו מנוער, ואיש שהגיע למשרה פוליטית רמת דרג, ועם המלומד איש האקדמיה שלמה דוב גויטן. מעניין לראות ולשים לב, והיה לי רק מעט זמן לכך, שהרב יוסף גפרך מצד אחד שומר בקנאות על המנהגים, וגם התיאורים של גויטן מבית הכנסת, איך הם שומרים בדיוק על המנהגים, כפי שנהגו בסנעה בקהילה הדרדעית של סנעה. מן הצד השני, הרב גפרך גם מבין בחוכמתו, צריך לדעת מתי מעט לשנות ולהתאים את הדברים אל הציבור הצעיר ואל בני הנוער, כדי שהדברים יישמרו גם אל המאה ה-21. תודה רבה. תודה לדוקטור מנשה אנזי. שמענו כאן הרצאה מעניינת על הקשר וההשקה של הרב גפרך עם אנשי מדע.